בטוח שבסדר, אבל מה שיהיה זה בסדר. אתה תשמור על עצמך והכל יהיה בסדר. לכתוב משהו למקרה אז אצלי לא כתבתי על דף אדם כי זה בתוך הפלאפון. ואתה לא רוצה להגיד לי מה רשמת? לא, זה מקרה זה עדיף שלא. אוקיי, שמור אלוהים לא יקרה. אמן בה. אתה יוצא עם החבר'ה שלך? אוקיי, הם סומכים עליך? כן. יופי. אני סומכת עליך, אתה תשמור על עצמך ותשמור עליהם והכל יהיה בסדר. והכל יהיה בסדר. תגיד לי שאתה אוהב אותי כי אני אוהבת אותך. גם אנחנו אותך. אני מאוד מאוד שמחה ששמעתי אותך ואני מאמינה ובטוחה שהכל יהיה בסדר. שהכל יהיה בסדר. דניאל? כשהלב בוחר, רק אלוהים שומע, הכאב עולה מתוך הנשמה, אדם נופל לפני שהוא שוקע, בתפילה קטנה חותכת הדממה, שמע ישראל אלוהי, אתה כל יכול, נתת לי את חיי,